זמר השנה של השנה האחרונה, לעתה ענק, הופעות בכל מקום, ואומן הרגש שנמצא איתנו פה היום, שלום לך מוטי שטיימץ. שלום לטאנל, מה העניינים? מה נשמע? ברוך השם, שנה מטורפת. ממש באמת דברים, גם אלבום, אלבום בכורה אחרי כל כך הרבה שנים שאתה מופיע ומבצע בעיקר דואטים נכון. ושירים עם אנשים אחרים, ופתאום פרויקט שלך, והופעות, ואיך מסכמים כזאת שנה? אומרים ברוך השם, ותשמע, זה דברים שבעצם הגיעו אחרי שנים של עבודה והתרכזו ל... אמרנו... זאת אומרת, אתה קוצר. עכשיו קצרנו את כל היזע. ברוך השם, תשמע, אצל... בכלל, אני כבר לא מדבר על הדיסק שברוך השם הגיע לאן שהגיע ו... ו אבל נפשי זה פשוט הגיע ל... כן, נפשי שזה באמת הצלחה באמת לא, לא, לא מוסברת. היא מוסברת מצד אחד, אבל צריך גם להסביר מעבר. אם, אנחנו, אם אני מסתכל על השיר, על נפשי, שזה להיט שזה כבר עבר את השני מיליון צפיות, אני חושב? כן, כמעט שלוש כבר. אוקיי, אני טועה, אני כבר לא עוקב. זה בעצם, שמענו לחנים יותר מורכבים, שמענו דברים יותר... אבל משהו שם עבד בצורה מיוחדת, שזה גם השילוב שלך עם איש ריבו, שזה בעצם שילוב שהוא... יגידו חדשני, משהו שאם נאמר, אם היו מצוינים לך לעשות את זה. יוניק, זה, זה ייחודי. אם הם הצליחו לעשות את זה לפני חמש שנים. היית מעז לעשות את זה או שזה היה משהו שהיה אולי יותר מדי? אני לא חושב שמשהו שהעזתי לעשות עם איש הריבו. אני חושב שהלכתי פה על בן אדם שהטקסטים שלו מאוד קדושים. נו. לא. כל המהות שלו הוא מאוד... תורני. אתה מביא תורני. אני לא חושב שאני פה, פה... יצאתי מאיזה, אמנם הלכנו על מלאך מבחינה מחשבתית, יצאנו מהקופסאה. שזה mm -hmm. לא בן אדם שהוא חרדי, אבל לא בהכרח, אתה מבין? הוא פונה גם לקהלים האחרים. אבל מבחינת אה, יידישקייט, להפך, רק, אני חושב, רק הגברנו, רק הבאנו פה... היה חששות? להגביר... חי, ח... תשמע, תמיד, תמיד יש חששות. אנחנו בסך הכל אנשים, אנחנו משתדלים. השם, השם בסופו של דבר הוא שמחליט מה, מה יקרה. אז היה חששות. אבל אני... אני, אני... ידעתי באמת בתוך, בתוכי בעצמי שאני עושה דבר טוב. Mm -hmm. ואמרתי, אני עושה השתדלות, עכשיו זה בידיים של השם, ואנחנו רואים את התוצאה לבד. איך היא באמת ההרגשה שפתאום קהלים, שממש קהלים שאני חושב שלא נחשפו אליך בכלל לפני הדואט הזה, פתאום זה איזשהו... זה משהו ש... שציפיתם אותו? זה משהו... כמובן שידענו כשאנחנו הולכים על דואטים, נישארים ריבו, שזה יגיע גם לקהלים שלא בהכרח שמעו אותי עד היום. אבל זה היה גם מיועד גם לציבור החרדי, לחבר'ה משלנו. הציבור החרדי גדול, גדולה, גדולה מאוד. נכון, גדול. האישי בבוכרים. שאני יודע שיש הרבה חבר'ה שמאוד אוהבים אותי שירים בו, ואני פחות עושה את הסטייל. אני אומנם שרתי שירים עד היום בבוס, בעיקר אצל הפרויקטים של רכניץ, אבל בדברים שלי אני פחות עשיתי את זה. וזה היה חשוב לי להביא גם משהו שמדבר גם לחבר'ה שפחות אוהבים את החסידי הכי חזק. כי תבין, שבוע לפני זה... הוצאתי שיר שמאוד מאוד חסידי, שזה טויסי. כן. טויסי. טוויסי אי אפשר להתבלבל. שום דבר. אי אפשר לטעוק. חסידי, סקולן, הכי, הכי, הכי חניות שיש. ושבוע אחרי זה הוצאתי את נפשי. ושניהם כולו אל השם. אז ברוך השם, אני שמח לאווי זה הגיע. בשנה הזאת היה לך גם איזשהו, אני חושב, איזשהו אולי שינוי בגישה שלך, אני חושב, אל מול התקשורת. הרבה יותר נחשפת מאשר בעבר. את התוכנית שעשית גם כאן, תוכנית שממש, פה אתה מגיע ממקום החליפה ושם איזשהו מקום זה היה כאילו בנהל לבית, ברמה מסוימת. זה משהו שהוא זה מחיר שאתה החלטת שאתה רוצה לשלם או שזה פשוט קרה? כשפנו אליי, כשפנו אלינו יותר נכון לרובי מכאן, אני את האמת מאוד חששתי. אתה יודע, אנחנו יודעים, כלי תקשורת חילוני, מה לחפש, יחפש רק צהוב ואתה יודע, רק לחפש להשמיץ את החרדים. אבל כשאנחנו הבנו שאנשים באו לעשות משהו בקטע טוב. אחר. ובקטע אחר, בקטע באמת אמיתי, ואנחנו עמדנו על כל מה שאני רציתי במקום הזה, שזה יישאר... בתחמית באמת היתה לך מעורבות בתוצר הסופי? תשמע, זה לא מיועד לקהל החרדי, הח... ולכן זה גם לא נבנה בקונספט כזה. אבל עדיין, כל התוכן, כל התוכן וכל מה... הנושאים שם זה לא רכילותי צהוב. זה הכל דברים ערכיים, ענייניים, אתה יודע, בלי... בלי uh, צהוב, כמו שאמרתי, ואני, אני, כשהבנתי, זה הולך לכיוון הזה, אני מאוד מאוד שמחתי, כי אני יודע שאני, אני, אני ידעתי, כשאני הולך לעשות קידוש השם מאוד מאוד גדול, עם הדבר הזה, להביא סוף סוף לתקשורת הפנים היפות. הצפיות של זה היו מטורפות. זה נכון, זה פשוט, כן, הפתיע את כולם. זה, זה, קיבלתי פידבקים מהציבור החרדי, אני מסביר לך, מהציבור החרדי, שאני לא יעדתי לכתחילה, לא יעדנו את הדבר הזה לציבור החרדי, וקיבלתי פידבקים, אנשים, אומרים, ראינו את זה. איזה קידוש השם! וזה ממש נתן לי, אתה יודע, כזה תמיכה. אם היה לי את האחוז המקום, הקטן הזה בלב. כן, לאיזו המקום של הדתי, זאת אומרת, של כן נגד לא, עדיין המקום, איך היה המקום האישי הזה באמת, שהיה להיחשף, אתה יודע, לבוא ולספר, סיפרת על עצמך בתור אה, אה, נער, זאת אומרת, זה איזשהו משהו מאוד, מאוד מאוד אישי, מאוד אה, פנימי. היה לי מסר מאוד חזק שרציתי להעביר, שגם אם בן אדם, אתה נמצא כרגע בחיים שלך ובמקום מסוים, זה לא בהכרח שזה תמיד יהיה שם. ואתה מדוח המקום הזה, אתה יכול לצמוח ולהגיע ולכבוש את העולם. Mm -hmm. אז המסר היה מסר של לתת ביטחון לאנשים. וחוץ מזה, אני, בין אם אני רוצה, בין אם לא, אני איש ציבור, אוקיי? ואם אני יכול להביא ולעשות דברים טובים מהמקום הזה, אני שמה. אני כל חיי, הם, זה שליחות. כן. Yeah. כל החיים שלי, אני יוצא, לא בח... אני לא רוצה, זה ככה זה, כן. זה זה. הבחירה לא הייתה ממש בידיך, אתה אומר. כן, עוד. הבחירה, ריבונו שלנו בחרוי שלי. אז אני שמח שהצלחנו לעשות ולהביא דברים טובים. זה עכשיו סיכמנו עד עכשיו את השנה האחרונה, אבל יש גם uh, תוכניות קדימה. נכון, נכון מה, מאוד. בוא תספר לנו קצת. אז אנחנו כרגע עובדים על שתי דיסקים. שתיים, שתיים. במקביל. אחד, של שירים ישנים. שאני מכיר מהבית, שצ... שצרובים לי בלב. זה לא משנה מתי שאני שר את השירים האלה, אני יכול להזיל דמעה. כי זה פשוט, זה שירים קדושים. <אח> זה... ויש לנו, גם אני ו... ולרובי, אנחנו מרגישים בפרויקט הזה ספציפית. רובי בנט המנהל רובי והמעבד. רובי הוא מפיק את הפרויקט הזה, הוא מפיק את זה. מעבדים, אנחנו לקחנו כל מיני מעבדים. אבל אנחנו מרגישים פה גם תחושה מאוד של לתעד את השירים האלה, את השירים הקדושים האלה. אתה יודע, השירים של היום... זה ש... בעצם, אם ש... אני מבין נכון שירים... מהחסידות. מהחסידות. זה לא דווקא ויז'ניץ, מעוד מקומות, עוד מקומות שהסתובבתי וינקתי שם את השירים של פעם, הרבה שירים זה לפני השואה, יש שירים גם ממלחנים ממש, אתה יודע, בחמישים שנה האחרונות, אבל עדיין, עם הטעם, החסידי, מה ששרים בטיש. זאת אומרת, זה פחות לקהל של נפשי. זה דווקא, מה אני רוצה להגיד? שזה כן לקהל של נפשי. אוקיי, למה? כי זה דבר שמדבר לכל בן אדם שיש לו נשמה, לא משנה. מה הצבע החולצה שלו, הצבע הכיפה שלו, כל בן אדם שמתחבר באמיתי לנשמה יאהב את זה. כי okay. כבר עכשיו... הצהרה שצריך לבדוק אותה בהמשך. כן, <laughs> וכי כבר עכשיו אתה, אתה יכול לראות את יוטיוב. יוטיוב זו פלטפורמה שבעיקרון לא מיועדת כל כך לציבור החרדי, למרות שגם היום יש חלק okay. מהציבור החרדי שמשתמש בה. אז רוב, רוב הצפיות והדברים שם זה מגיעים בעצם מגויים, ואנחנו מקבלים תגובות בכל השפות. מאנשים גויים שאוהבים את המוזיקה הטהורה הזאת. אז אתה מבין? אנשים שיש להם את זה בלב. זאת אומרת, זה עניין של רגש. זה פשוט עניין של רגש, זה עניין של חיבור. אוקיי, והפרויקט השני? זה הפרויקט השני, זה כמובן שירים חדשים. אלבום חדש, מקורי. אלבום חדש, מקורי, שירים חדשים. יש לי כבר שש שירים, אני הייתי אומר. אוו, זאת אומרת, אנחנו בשלב מתקדם. או שאם אנחנו הולכים לתקדים של האלבום הקודם, יש לנו עוד ארבע שנים. אני, בגלל התקדים של האלבום הקודם, ובגלל שאני ראיתי כמה קשה לי להביא שירים. תשמע, בתכלס, העבודה הכי קשה של האלבום זה להביא את השירים. בחירת השירים. בחירת שירים, זה העבודה הכי הכי קשה. חשבת אולי להלחין בעצמך גם? כשאני יושב עם המלחינים, אני מוסיף את הטעם שלי, אבל אני לא נכנס, אתה יודע, למקום הזה, שגם אני עושה את השיר. אני פחות נמצא במקום הזה, זאת אומרת, אני... כשאני מכיר את עצמי, אני יודע שאני לא נמצא במקום הזה של ההלחנה. יכול להיות שזה יגיע. אוקיי. אבל איזה חכם המכיר את מקומו? טוב, אני יודע יותר, אין לשיר. האלבום החדש הזה שאנחנו מדברים עליו, יהיה בעצם גם שירים בסגנון של נפשי, דברים כאילו קצת יותר... לא, זה יהיה אלבום דידי. כי האלבום הראשון הוא אלבום חסידי, קלאסי. קלאסי, אותנטי. וזה גם הקו של האלבום הבא? זה הולך להיות גם הקו של האלבום הבא, תשמע. זמרים שעושים מוזיקה קצת יותר מודרנית, יש לנו מספיק בציבור החרדי. אבל זמרים שעושים מוזיקה שכל, שבבתים הכי חזקים יוכלו לשמוע את זה, זה כמעט אין לנו. <ה reciprocal> אז <netwood> אני אומר, אני משאיר את ה... אני, אני, אני רוצה להביא, שבכל בית יהודי יוכלו לשמוע את המוזיקה שלי. אוקיי. Okay, טוב, אז אנחנו נברך אותך בהצלחה. תודה רבה. ונקווה באמת לקבל עוד ככה ממתקים מוזיקליים חדשים. בעזרת השם. <journée> תודה רבה. יאללה, תודה נתניה.